ים המלח, ריקוד של דדה לוסקי, ריקוד במעגל. נערק את הראשון לבד, רגל ימין, פנים לכיוון ההתקדמות, ימין נגיעת שמאל, קדימה בשמאל, שתיים, פונים שמאלה, אצבעות ימין. סיבוב ימינה בשתיים, משקל ימינה, שמאלה, סיכול, וחילוף ימין, ימינה, שתיים, שלוש, ארבע, הכל חוזר מההתחלה, יחד איתי. שלוש, ואחד, נגיעה, שמאל, ימין, פונים שמאלה, נגיעה, סיבוב ימינה בשתיים, משקל, משקל, סיכול בימין, חילוף סיכול ימינה, אחד, שתיים, מההתחלה, ימין, שתיים, אחת, שתיים, אחת, נגיעה, סיבוב, משקל, משקל, סיכול, חילוף סיכול ימינה, שתיים, שלוש, ארבע. הקטע הבא, בואו נעבור למול המצלמות, הקטע הבא, פנים למרכז המעגל, סיבוב למרכז, רגל ימין פנימה, ימין, שתיים, שלוש, סיכול, חזרה, שמאל, שתיים, שלוש. סך הכל נותן לנו שמונה. תסתכל. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. יחד איתי. שלוש, ו... אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. סיכול חילוף בקו המעגל, שמאלה בימין. אחד, שתיים, שלוש, משקל שמאלה, סיבוב חזרה ימינה, שתיים, משקל. ואז כל הקטע חוזר שוב. יחד רק לסיכול חילוף בימין. שלוש, וימין, שתיים, שלוש, משקל, סיבוב חזרה, שתיים, משקל עוד הפעם פנימה סיבוב. ימין, כל הפזמון חוזר פעמיים. סיבוב, חזרה, שלוש, ארבע, סיכול, חילוף, שלוש, משקל, סיבוב, חזרה, משקל, והכל מההתחלה. זה כל הריקוד עם מוזיקה, בבקשה. ויש אבנים שיודעות לדבר, יש הר מקודש לכולם, ולנו קדוש ביותר. ים המלח, ים שמיים, עיר של מלך הרבנים. ים המלח, ים שמיים, מדרגות שעולות לשחקים, יש הר שחורה אגדה, ויש אגדות בתרשים. ים המלח, ים שמיים, עיר של מלך הרבנים. ים המלח, ים שמיים, עיר של מלך ירושלים. יושבים בהרי יהודה, ויש מדרגות שעולות לשכן.